קח מקל, קח תרמיל, בוא איתי אל הגליל, בוא איתי ביום אביב, נהלך סביב סביב. קח מקל, קח תרמיל, בוא איתי אל הגליל, בוא איתי ביום אביב, נהלך סביב סביב. אז בוא, ספר לנו קצת על החברה שלך. טוב, אז ככה, החברה שלי היא חברת טיולים, קוראים לה לכת. בגדול מה שאנחנו עושים זה לחבר אנשים לטבע. זאת אומרת, בדרך כלל זה בא לידי ביטוי כאן בארץ, שאנחנו לוקחים קבוצות מאורגנות של אנשים ובודדים, ומוציאים אותם לטיולים פה בארץ בטבע, טיולים שהם בעיקר של הליכה. בעתיד זה גם יהפוך ליותר ויותר טיולים בחול, עם אותם האנשים, והמטרה זה בעצם לבוא וליצור איזושהי קהילה שהיא גדולה, שהיא אוהבת לטייל, שאנשים טובים שאוהבים לעשות את זה ביחד, ועם הדבר הזה בעצם לרוץ קדימה. טוב, אז בוא תספר לנו קצת האסטרטגיות השיווק שלכם, איך בעצם אתם מגיעים לקהלים שונים, איך אתם מפרסמים את עצמכם? תראה, בגדול הפרסום הזה הוא מתחלק לשתי דרכים, הדרך שגוזלת יותר זמן והדרך שגוזלת פחות זמן. הדרך הקלאסית של הפרסום שהיא לוקחת יותר זמן, וזה משהו שהוא בעצם מתגלגל וזה תלוי בגודל של הקהילה הזאת, זה כמובן העניין של מידע שעובר מפה לאוזן, אנשים שמצרפים אנשים חדשים, זה שאתה מגיע פיזית למקומות ומפגין איזושהי נוכחות במקומות שיש אנשים שאתה רלוונטי אליהם, כמו למשל בשבילים בטבע, אם זה בכל מיני הפינינגים שיש, תחנות מידע, ודברים שהם בעצם דורשים את זה שאתה פיזית תהיה נוכח איפשהו. והדרך השנייה שהיא היותר יעילה והיותר נגישה גם, זה לעשות את זה באמצעים הדיגיטליים שיש, שזה למשל פייסבוק לצורך העניין. יש לי מהצוות שעובדת איתי שהיא גם מתעסקת בכל עניין של המיתוג והשיווק של הדבר הזה, וזה כל הזמן, זאת אומרת, העניין הזה של הפייסבוק זה כל הזמן משתכלל, ככל שאתה מגיע ליותר אנשים אתה בעצם גם חשוף אוטומטית ליותר אנשים. יש לך אפשרות שהיא מאוד נוחה לפלח את הקהל שאתה עובד מולו. אתה יכול להגיע סתם לצורך העניין אם אתה רוצה עכשיו להגיע לחבר'ה מגיל 40 עד גיל 48 שיש להם תואר שני, שהם מתעניינים בעולם הטיולים והם רוצים עכשיו, והם גרים באזור גיאוגרפי מסוים שהוא רלוונטי אליך. בעזרת הפייסבוק הרבה יותר קל לעשות לך את זה מאשר לצאת החוצה ולחפש את האנשים האלה בשטח. אז זה בגדול האסטרטגיה של השיווק, שככל שהזמן עובר גם הדגש הוא יותר ויותר על העולם הדיגיטלי ופחות על הפרקטיקה של היציאה לשטח. ומי בעצם המתחרים שלכם? איך אתם משווקים את עצמכם אל מול המתחרים? מה היתרון התחרותי שלכם? זהו, תראה, בעולם הזה קודם כל המתחרים, רוב המתחרים שמתעסקים בזה, יש חברות ענק שמתעסקות בטיולים בארץ ובתיירות בארץ. בנישות הספציפיות שאני עובד עליהן, חברות הענק פחות נכנסות לזה. זאת אומרת, אין חברת ענק שהיא מנסה בעצם ליצור קהילה של מטיילים, אלא היא מגיעה לחבורה של אנשים שיש להם צורך לקבל טיול, ופשוט מספקת להם את הצורך הזה. מה שאני עושה פה, יש פה את העניין החברתי קודם כל, שאתה יוצר איזושהי קהילה שהיא צריכה לטייל ביחד, והם רוצים לאהוב אחד את השני, וממש להתחבר לזה גם לאנשים וגם לטיולים שמגיעים עם זה. יש את הקונספט של הטבע שאני משתדל לא לחרוג ממנו, לעבוד בעיקר על טבע, ויש הרבה חברות שעושות את זה, אבל בסדר גודל מאוד קטן. זאת אומרת, אם עכשיו לצורך העניין בן אדם הוא מדריך טיולים, אז הוא בא ופותח איזשהו חוג מטיילים שהוא מנסה לרוץ איתו, והיתרון שלי בעצם בתוך הדבר הזה, שקודם כל אני מגיע גם בתור איש מקצוע, אני מדריך טיולים במקצוע שלי, ולמרות שבחברה הזאת אני מתעסק בהרבה דברים שהם גם לא קשורים להדרכה, אבל ברגע שאתה מגיע ואתה מכיר את העולם הזה מלמטה, היכולת שלך בעצם לבוא ולהתאים טיול שהוא יתאים ללקוחות שלך, היא הרבה יותר גבוהה מחברת ענק שעושה את זה. זאת אומרת, מחברת ענק שיש לה עכשיו מערכת שרשרת שמוכרת את הטיולים האלה, ומישהי שהיא לאו דווקא מגיעה מהעולם הזה, שמנסה לבנות את הטיול שמתאים לבן אדם שרוצה אותו, וזה נגיד משהו שהוא יתרון. עכשיו גם כל העניין הזה של השיווק במדיה הדיגיטלית, יש לי אשת מקצוע שעובדת על זה. אצל רוב החברות שלי יצא להתקל בתוך העולם הזה, הם משתמשים בזה כאיזשהו כלי, אבל בצורה מאוד בסיסית. ואצלי, זאת אומרת, ברגע שאתה נכנס עכשיו ללכת בפייסבוק לצורך העניין, זה נראה אחרת מחברות אחרות שמתעסקות בדבר הזה, וזה גם משהו שמוכיח את עצמו, ועוזר לקידום של הדבר הזה. בסדר גמור. ומה המודל המחירות שלכם בעצם? איך אתם עושים את הכסף? הכסף? וואי, שאלה טובה.
הכסף קודם כל זה מגיע מהטיולים שאנחנו מוציאים, זאת אומרת האנשים שבעצם באים ומשלמים עבור השירות הזה שהם מקבלים, משם מגיע הכסף. זה מתחלק דווקא בהקשר של האינטרנט, זה גם עוד איזשהו משהו שהוא חדש יחסית. זאת אומרת, אם פעם היה מדובר על אנשים שהיו מגיעים למדריך עם ה-100 שקלים שלהם ומביאים לו את זה ביום של הטיול, היום זה עובד אחרת לגמרי. אני חושב שמשהו כמו 80% מההכנסות שיש לחברה זה מכסף שהוא מגיע דרך האינטרנט. זאת אומרת, אנשים, פייפל לצורך העניין, גם חברת סליקה בארץ גם, לכאלה שלא סומכים על פייפל. זאת אומרת, זו מגמה שהיא משתנה. עם הזמן, ככל שהשנים עוברות, יש יותר ויותר אנשים שמתחילים לעבוד עם פייפל ובוטחים בזה, אבל דווקא בישראל יש גם הרבה כאלה שלא מוכנים לזה ורוצים לעשות את הסליקה בצורה הקלאסית. אבל כן, פייפל זה גם דוגמה לאיזושהי דרך של מסחר שתופסת תאוצה. איך אתם בעצם נועלים את הלקוחות שלכם? משאירים אותם אצלכם? יש לכם מועדון לקוחות לדוגמה, או שאתם משתמשים בדרכים אחרות? כן, העניין של הקהילה זה הדרך הראשונה. המועדון לקוחות זה משהו שהוא ייווצר בעתיד. זאת אומרת, כרגע אני עובד על שיתופי פעולה עם כל מיני גופים, כמו למשל רשת למטייל, ועוד כל מיני הנחות על ציוד טיולים ומוצרים נלווים שקשורים לאנשים לצרכנים שלי, לאנשים שאוהבים לטייל, אז יש דברים נוספים שהם רוצים לקבל. העניין של הייחודיות פה זה בעיקר מתבסס על זה שזה קהילה, למרות ששוב, זה דרישה שהיא קצת תלושה מהמציאות לצפות מהלקוחות להיות נאמנים רק אליי. מה שאני מאמין בו זה שפשוט אם תהיה מספיק אטרקטיבי ומספיק טוב ותבנה טיולים שהם מספיק טובים, תיתן שירות שהוא מספיק טוב, הלקוחות האלה ירצו לחזור אליך ולעבוד איתך. עוד דבר נגיד שהוא חשוב פה זה העניין של המחיר. זאת אומרת, אם אני עכשיו משווה את המחירים שלי ביחס לדברים אחרים שיש בשוק, אני יותר יקר באופן יחסי. אני לא עושה את זה במחיר שהוא יותר זול מזה, ובכל זאת האנשים עדיין נמשכים לדבר הזה ורוצים להגיע ורוצים להיות חלק מהדבר הזה, גם אם זה במחיר שהוא טיפה יותר יקר. מה שיכול להיות נכון עם המועדון לקוחות, וזה גם איזשהו תכנון עתידי, זה להפוך את הדבר הזה למנוי. זאת אומרת שבעצם בן אדם קונה ממך עכשיו X טיולים לשנה, הוא רוצה לטייל אחת לחודש, הוא בא יש לך לצורך העניין 5 טיולים בחודש, בתחילת חודש, בתחילת חודש הוא בוחר את אחד הטיולים, ופשוט זה איזושהי שיטה שיש לך לקחת את המועדון לקוחות הזה, ולהפוך אותו לפרקטי, אבל שזה מגיע מתוך משהו שהוא טוב גם ללקוח. זאת אומרת, הוא לא חייב להיות לקוח נאמן שלך, הוא בוחר לעשות את זה. ואם התחלנו לדבר על מחירים, אז האם אתם משתמשים באיזושהי שיטה של אפליית מחירים? כלומר, האם אתם מתאימים את המחיר לאוכלוסייה, לחיילים, מחיר X, לסטודנטים, מחיר Y, מבוגרים, בעלי משפחות, מסלול כזה? או שזה מחיר אחיד לכל הלקוחות, לא משנה מה הסטטוס שלהם? תראה, רוב הזמן מדובר על מחיר שהוא אחיד לכל הלקוחות, למעט אוכלוסייה אחת שאנחנו עובדים איתה, וזה אוכלוסיית גיל הזהב. לפנסיונרים ספציפית שהם אוכלוסייה שאנחנו מאוד אוהבים לטייל איתה, אנחנו כן עושים הנחה, וכמובן שגם יש מקרים בודדים של אנשים שהם מתקשים, שהם מאוד אוהבים את התחום הזה, אבל הם מתקשים כלכלית לעמוד בזה, והדברים האלה הם, זאת אומרת, זה משהו שהוא פתוח למשא ומתן, ואם יש למישהו סיבה מספיק טובה לא לשלם את המחיר המלא על טיול, אנחנו פתוחים לזה. אנחנו שמחים להקשיב, והרבה פעמים אנחנו גם עוזרים עם הדבר הזה, אבל בגדול התמחור הוא תמחור אחיד לכולם. תודה רבה לך, ודים. בשמחה.